ישמחו השמיים ותאבל הלב כולם ירושלים מבשרת, ארוך השם, זה הפעם שנייה שעושים הרצאה בראשון לציון, עיר הקודש, תיבנה ותיכונן, שזה זמן מיוחד מאוד שאנחנו פה בזמן השובבים, התכנסנו, הבחור היקר, שניר, איפה זמינו שניר הצדיק, איפה הוא? איפה שניר? סנוע, נכבה אל הכלים. מי זה שניר הצדיק? שניר, השם מברך אותך. זכות הערב הזה הקדוש ברוך הוא יזכה אותך בעזרת השם לזיווג ארגון השנה. ייתן לך ברכה, הצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. זכות הערב הזה בעזרת השם יהיה קידוש השם גדול, חיזוק גדול בעזרת השם לנו לכל עם ישראל לרצון. שיר בעזרת השם יהיה לעילוי נשמת המנוח מאיר אזולאי בן חנה ש... כל הספרים פה שבעזרת השם נתרמו כי תצא למלחמה מהדורה השישית, כל אחד פה יקבל ספר ויחלק גם לרבים. זה בעזרת השם יהיה עילוי נשמתו שתהיה מנוחתו בגן עדן העליון, וגם להבדיל לרפואת סעדה בת אהרון, הקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה, הצלחת שניר בן רחמים, דניאל בן עזרא, גל בת יעל וזרח של קיימה למיכל בת אסתם, לכל מי שצריך זרח קודם בר קיימה בעזרת השם. עילוי נשמת. וגם להבדיל עילוי נשמת. דורית קליר בת נעימה. דורית קליר. קליר בת נעימה. בת נעימה. וזיווה בת אסנת. זיווה בת אסנת. יש דבר מאוד חשוב שאנחנו רוצים בעזרת השם לדבר עליו היום בערב מהאס-אמס שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא אתמול בלילה. בדרך כלל מקבלים אס-אמס מאנשים, נכון? בטלפון או בוואטסאפ. אבל בעל שם טוב הקדוש אומר שכל מה שמזדמן לאדם בחייו, אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה לא אס-אמס מבן אדם, זה מהקדוש ברוך הוא. כלומר, המכתב הזה שקיבלת, המסר הזה שקיבלת, הוא נועד לדבר עליו, הוא נועד בעצם ללמוד ממנו משהו. כמו הסיפור המפורסם, שפעם אחת הבעל שם טוב הקדוש הלך עם העוזר שלו לשמש, והם הולכים בדרך. הלכו לכיוון איזה בית, כשהגיעו לבית דפקו בדלת ופתאום רואים מישהו אחר, זה לא הבן אדם שחיפשו אותו. אז הבעל שם טוב אומר לשמש, תגיד לו שיבדוק את המזוזה. אז הוא אומר לו, למה לבדוק את המזוזה? מה זה ראש השנה? מה זה חודש אלול לבדוק מזוזות, תפילי? למה לבדוק מזוזה? אמר לו הבעל שם טוב, בגלל שאנחנו טעינו בדרך, סימן שיש פה משהו. אז אבל הבית אומר, מה, וכי, אם טועים בדרך צריך לבדוק מזוזות, אז מה? כל פעם בן אדם עכשיו שיתה בדרך לבדוק מזוזה, עכשיו ראיתי מישהו בצומת, אומר לי, תגיד לי, איך אני מגיע לבת ים? אמרתי, לא יודע, אני יש לי GPS. אז מה עכשיו לבדוק, לבדוק את הגלגל, את הפנצ'ר, מה? מה פשט בזה? היי רבותיי, מה זה הצדיקים של פעם, איך היו חיים את הקדוש ברוך הוא? אמר לו הבעל שם טוב, אולי אצלך יש טעויות, אצלי אין טעויות. אם אני טעיתי בדרך, יש פה משהו, תבדוק את המזוזה. בדקו את המזוזה, הייתה פסולה. למה? כך צדיק אמיתי חי. הוא רואה את הכל מסר מהקדוש ברוך הוא. הוא רואה הכל בהשגחה פרטית. הוא רואה שהכל זה משהו מהבורא עולם שבא להגיד משהו לאדם. אתמול בלילה דיברתי עם איזה שלושה אנשים. אחד קיבלתי אס-אמס, אחד על העניין האישי שלו, עוד אחד על העניין האישי שלו. ובאמת צריך לדבר רבותיי, על המכתב הזה
כתב לנו הבן אדם, רוב האנשים כותבים את אותו מכתב, באימיילים, באינטרנט, בוואטסאפ, לא משנה. כולם, אותו נקודה, יש לכולם בדור הזה. אז כך זה לא משנה אם הוא כתב את זה, רק הוא כותב במינימל. בואו תשמעו מה הוא כותב. הוא אומר, לא עוזר לי שום דבר, קראתי את כל הספר. לא ראית כלום. כלומר, הוא ניסה להתחזק בשמירת הברית, ניסה איך לשמור על הברית, ואומר, זה לא ראית כלום. אני שמעתי אלפים של אנשים שזה כן מועיל להם. יש כאלו שקשה להם, יש כאלו שקל להם. אומר אותו בן אדם, אני חולה וצריך תהליך גמילה ותרופה. כן, אדם חולה לא משנה כמה יגידו לו שהאבון חמור, הוא ימשיך, כי אין לו דרך לברוח. כי הוא עצמו היצר. הוא לא יכול לברוח מעצמו. כאילו, הוא אומר שהוא כבר שותף של סמי, אתם מבינים? כאילו, זה מהג'מה של סמי, טוב? אז אומר אותו בן אדם, ואם הוא יצליח להחזיק מעמד, בסופו של דבר ייפול, כי הוא חולה, ודומה הדבר לאדם שסובל מכאבים עזים, הוא מתאפק, אך בסופו של דבר נשבר ונכנע. אז הוא אומר, לפי שיטתו, לפי הסיכום, הוא גם עושה פה סיכומים, לפי הסיכום, לפי כל מה שהוא אומר, אין טעם ללחם בעצם, כי הוא קיים תמיד. אי אפשר לנצח אותו, צריך לדעת לחיות איתו. ככה קודם הבן אדם, המכתב של הנושא של השמירת הברית, בנושא של העניין של קדושת האדם. קודם כל, לפי מה שהוא אומר, שאי אפשר לנצח אותו, מי אמר שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם ינצח את העצר? שמענו פעם ממורנו ורבנו, השם ישלח לו רפואה שלמה, רבי יושע פינטו. אמן. בעזרת השם. הוא אומר בשם הבן איש חי, עליו שלום, רבנו יוסף חייף. מדוע כתוב איזה הוא גיבור הכובש את ישרו? לכאורה, כשבן אדם רוצה לדעת מי יותר חזק, איך קובעים מי יותר חזק במלחמה? מי שמה? נו? מנצח. מנצח, נכון? לכאורה? אומר שלמה המלך, לא נכון. טעות. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? לא כתוב איזה הוא גיבור המנצח את יצרו. כתוב איזה הוא גיבור הכובש. מה זה כובש? מה פירוש כובש? כובש פירושו של דבר שבן אדם שולט על איזה מדינה, והמדינה היא נמצאת תחת ממשלתו, הוא משנה את כל החוקים, הוא אומר, עכשיו אתם שלי. אני פה עכשיו אחראי עליכם, אני שליט עליכם, אתם עושים מה שאני אומר. אבל יש בן אדם שרוצה לנצח. מה זה לנצח? להשמיד, להרוג, לאבד את כולם. זה נקרא לנצח. זה גבורה? יכול להיות. שלמה המלך אומר לו, איזה הוא גיבור. הכובש את יצרו, כמו בן אדם שהוא שליט ושולט על מדינה, תופס את כולם ומחזיק אותו בידיים שלו. זה נקרא גיבור. מי רוצה שתנצח את היצר הרע? בעולם הוא רוצה שיהיה יצר הרע בעולם, שיהיה תאווה, שיהיה ניוף, שיהיה את כל האופציות בעולם לבוא ולפגום בברית, ואתה תתפוס את זה בידיים שלך ותגיד, לא רוצה. למה? כי השם ציווה אותי. משתבח שם עולם. אז קודם כל, צריך להבין את ההשקפה הזאת. כשמאדם לא מבין רבותיי את הדברים ככה, אז ממילא יש לו את הבלבול, יש לו את החוסר הבנה, וממילא הוא נכנס יותר לבלבולים ונופל. זה דבר ראשון. דבר שני, אתמול עוד בן אדם דיבר איתי בנושא הזה, והוא אומר, הוא כבר חוזר 3-4 שנים בתשובה. ועדיין יש לו מדי פעם נפילות והוא נופל בפגם הברית. למה? כל הזמן אנשים מתקשרים ושואלים, שומרים על הברית כך וכך חודשים, כך וכך זמן, פתאום בום, יצר רע, בום, פיל את האדם. יש דבר רבותיי שצריך לדעת אותו, יסוד גדול ביותר, בחזרה בתשובה של כל יהודי שרוצה להתקרב לאבא שבשמיים, איך התהליך של החזרה בתשובה. אנחנו רואים בספר שמות, וירא, בוא, בשאלה הכי תרום משפטים, כל הסיבור של יציאת מצרים התחלנו בשיעור ביום שני ברמות, והסברנו איך בעצם רואים איך זה משל לחיים שלנו בעולם הזה. תראו איזה יופי. משה רבנו שזה הדעת, רוצה לגאול את עם ישראל ממצרים. כל יהודי ויהודי רוצה לצאת מהמצרים, מהיצר הרע, שזה פרעה. אבל הוא לא יודע איך הוא יוצא. מה קורה? בא משה רבנו, הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו. רוצה לגאול את העם היהודי מהיצר הרע, מפרעה. בא משה רבנו, עושה ניסים, עושה נפלאות, הוא מגיע, עם ישראל שמחים, זהו, יוצאים מהעץ הרע,
מה אתם חושבים? בן אדם שפוגם בברית יש לו ענה? איזה שטויות במיץ עגבניות. איזה ענה יש לו? אנשים מרגישים שהם חולים בנפש שלהם. אנשים מרגישים מרוב שהם פוגמים בברית כבר אין להם מוח. המוח כבר יצא להם החוצה. תמיד אני לא מבין, אנשים אומרים שפגמתי 10 פעם ביום. אמרתי לו, מה אתה אוכל? פחות? מה 10 פעם ביום? איך בן אדם יש לו כוח? הרי זה מחליש את כל הכוח של האדם. שלמה המלך אומר, אל תיתן לנשים חיליך. אל תיתן את החיל, את הכוח שלך על הנשים. תעשה מה שצריך בשביל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה בעולם. פריה ורבייה, הוא נתן לו יקרה, וכו' וכו'. אבל תשמור את הכוח שלך. כל פעם שאדם יש לו עוד תאווה, ועוד תאווה, ועוד תאווה, ועוד יצר הרע, ועוד תאווה, ועוד רוצה לפגום בעיניים וליהנות, עד שמתקיים בו הפסוק, והיית משוגע, משיג הנה. ממה? ממראה עיניך. מרוב שהוא פוגם בעיניים, והתאווה של העיניים היא תאווה יותר גדולה אפילו לפעמים מהעבירה עצמה. הוא מטמטם את המוח שלו. אחרי זה הוא גם רוצה למצוא שידוך. הבעיה שהוא בא לשידוך, אחלה שידוך, אש את חיים, או, מי ימצא? הוא בא מסתכל עליה, לא תלכלוכית זאת. לא, מה קרה? איזה לכלוכית? תראה בת ישראל, טוב והכל. הוא מתחיל עכשיו לו, כל הטרה שהוא ספג במשך כמה שנים, צף לו במוח כל הבחורות שהוא ראה. אז גם את זה בקושי. בקיצור, גם הברית, רבותיי, זה לא טוב לאדם. ממה נפשך? בין ברוחניות, בין בגשמיות, זה מטמטם את כל המוח של האדם. אין בזה הנאה באמת. זה הנאה של רגע אחד. אבל כבר אמרו חז"ל, עבר קטן, יש באדם. מסביעו, רעב. אתה מסביע אותו, רעב, עוד, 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 גומר על החיים של האדם. מרהיבו, חי בקדושה, שבע. שבע בנפש, מרגיש שולט על עצמו, מרגיש שמחה. כי מן מלכי רבנן, מי זה מלך? מלך זה אדם שמה אחראי, אדם שמה שליט, אדם שקובע מה לעשות. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, עוסק בתורה ומקיים וחי את התורה. זה בן חורין, אדם שמשוחרר מהתאוות שלו, מהיצרים הרעים שלו, והוא קובע מה לעשות ואיך לעשות ומתי לעשות, זה בן חורין, זה בן אדם חופשי, זה בן אדם שמרגיש את מה? את הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכו. אז ברגע שבן אדם רבותיי חוזר בתשובה, פתאום משה רבנו שזה הדעת, הוא מקבל דעת, מקבל שכל. עשיתי פעם הרצאה בהרצליה, לא במקום הזה, ברחוב הים שם, איך זה נקרא, במרינה שלהם. אז עשיתי שם הרצאה באיזה בית, אומר לי הרב, הכל עשינו, אפילו כוסבר, לא הבנתי מה הוא אומר. הוא אומר, הכל, כל התאה, כל תאווה, אין. נמאס כבר, מה עכשיו, מה הלאה? אז הקדוש ברוך הוא נותן לאדם דעת. משה רבנו, זה הדעת, זה הגאולה. רוצים לגאול אותך מהיצר הרע שלך. אז בן אדם, לא יודע, הוא מפחד, מה קורה? זה טוב התשובה? זה לא טוב התשובה? זה יעשה לי טוב? לא, אם עכשיו אני חוזר בתשובה, אין בחורות, אין בנות, אין זה, אין א', ב', ג', ד', אי פעם, אין כלום. הפוך, יש לך הכל, רק מה? ביתר. עולמך תראה בחייך. אתה יכול לזכות לשתי עולמות, עולם הבא ועולם הזה, בעולם הזה. איך? אם אתה הולך בדרך הנכונה. אבל לעומת זאת שבן אדם רבותיי עושה את הכל בעבירה, מה הוא מרגיש בנפש שלו, מה יש לו? שורה, מצפון. על כל פעם שהוא עושה עבירה, הנשמה שלו צועקת, נשרפת בגיהנה גיהנום. הזוהר הקדוש אומר שאדם פוגם בברית, רחמנא ליצלן, הוא מוריד את כל נשמתו לגיהנה גיהנום. צער גדול היום ונורא. אז ברגע שבן אדם יש לו את הזכות לבוא ולצאת ממצרים, מהיצר הרע, עם הדעת שזה משה רבנו בא לגאול אותו, פתאום מה הוא רואה? יש יצר רע יותר גדול. ויש לו ניסיונות. הרבה אנשים חוזרים בתשובה, יש להם קושי. בפרנסה חס ושלום, או בזיבור, או בכל עניין. פתאום קופצים עליהם ניסיונות בלי סוף. עכשיו הבן אדם חוזר בתשובה, לכאורה אומר השם, אני חוזר בתשובה, למה עכשיו בהם עליה יותר ניסיונות? יותר ניסיון של קרי לילה, יותר ניסיון פה, ניסיון שם. אז מה קורה? אומרים, מחשבה כזאת באה לאדם, אומרת לו, וואי וואי, מה זה משה רבנו הזה, מאיפה הוא עכשיו בא אלינו? מה הוא רוצה הדעת הזאת? מה היצר הטוב הזה רוצה? למה הוא בא אלינו? מה קורה? הוא בא, היצר הרע מבלבל לאדם את המוח, רוצה לגאול אותו ממצרים, היצר הרע שלו מפרעה, ואדם פתאום מגיע לכזאת מחשבה של כפירה ואומר, מאז באת אל פרעה, הוא רע לעם הזה. לכאורה שבן אדם חוזר בתשובה, צריך לבטור. זהו, להשתחרר מהתאוות.
להשתחל מעץ הרע. מה זה עכשיו? מאז באת, מאז חזרתי בתשובה, הוא רע לעם הזה, רק רע יש לי. פתאום יש לי קרעים פה, ניסיונות פה, מה, למה, למה כל זה? אני חוזר בתשובה, השם ידבר, רוצה טוב, זהו, אך טוב, החסד, הרדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית השם, לא אחרי, ככה, ואני רוצה. השתבח שם עליו. איזה כיף, לחזור בתשובה, לטוס, ככה, תת גז. יש אפשרות כזאת. הרבה אנשים שחזרו בתשובה, ששמעתי אותם, הם הצליחו, כן. יש אפשרות כזאת. אבל מה בעצם רבותיי מעכב ומונע את התשובה של האדם כשהוא חוזר בתשובה? אסביר לכם בלשון פשוטה, כדי שנבין ונדע את זה. כי כל זמן שאדם לא מבין את היסוד הזה, זה בעיה. דבר ראשון, השובבים, רבנו ארי אומר, שער אורך הקודש, אלו ימים המסוגלים מאוד לתיקון נבון פגם היסוד. ולא נתקנו ימים אלו לעשות תענית בשני וחמישי, אלא כדי לדכא ולכפר על עבירה קשה ביותר. ומה היא עבירה? אבל מוציא שכבת זר לבטלה. שזה העבירה הכי קשה בתורה. רק מלשמוע רבותיי, העבירה הכי קשה בתורה, שזה יותר גרוע מרוצח בני אדם, אומר הזוהר הקדוש. תחזה. זה. זה רוצח בני אדם, זה רוצח את הילדים שלו, יותר גרוע מזה. רק המילים שמרן פסק באבן עזר, זה כבר צריך להרתיע את האדם. איך? איך? איך הרלה נביא? והנער איננו איתי. איך? בן אדם, לפני שהוא נפטר מן העולם, יש לו את המפגש עם יוסף. מי זה יוסף? יהודה, מי זה יהודה? עם ישראל, מה הם נקראים? יהודים, נכון? יהודים לשאול מי? השם שמי? יהודה. יהודה, אתה יהודוך אחריך. יהודה רבותיי, לפני שהוא עולה להקדוש ברוך הוא לבית דין של מעלה, יש לו מפגש. מה המפגש שלו עם מידת היסוד? הוא עושה חשבון נפש. מה עם הברית שלי? איך אלה אל אבי, אבא שבשמיים והנער? מה זה הנער? חטות נעורה יופי שעי, אל תזכור. עיקר היצר הרע של אדם בנערות זה פגם הברית, לפגום בה ביסוד. איך אלה אל אבי והנער איננו איתי? איך? איך אני לא אחזיר את כל הנשמות שהורדתי בפגם היסוד? אז מה קורה רבותיי? תשימו לב את המהלך. הקדוש ברוך הוא מוציא את האדם ממצרים. האדם מתחיל לחזור בתשובה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא מוציא את בני ישראל דרך ארץ פלישתים. נכון? למה? כבודו יגיד לנו מה הסיבה. מה התורה אומרת? כי קרוב הדבר מאוד, פן יראו מלחמה ושבו העם, מצרימה. הקדוש ברוך הוא אומר לא. אני לא אריך אותם דרך ארץ פלישתים. למה? עכשיו מסכנים, ראו עשרת מכות, הרגו להם את הילדים, רצחו, בזזו, מה שאתה לא רוצה עשו להם, מסכנים. בירו אותם עד הסוף. הדק היטב היטב הדק. אז עכשיו לא מספיק כל מה שהם עברו, כל הסבל, כל הגלות. עכשיו גם כן, מציאו אותם ישר למלחמה בפלישתים. הם ילכו את זה, יגידו, תעזוב אותנו, מה זה משה רבנו והקדוש ברוך הוא, לך מפה, תעזוב אותנו. אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בחירותיו. אז איפה הוא הולך, איפה הוא לוקח אותם? דרך המדבר. וחמושים אנו בני ישראל מהמדבר ומים סוף. מה זה חמושים? הקדוש ברוך הוא מוליך אותם, שהם רואים והם אומרים, ויאמינו באדוני ומשה עבדו. זה אני וענווהו, בורא עולם מראה להם. אני פה מנהל את העולם, אני הקדוש ברוך הוא. דרך המדבר. עוברים ניסיונות, בונים את עצמם. מדבר שזה התורה, הם זוכים לתורה הקדושה. ורק אחר כך מכניס אותם לארץ ישראל. הגמרא בקידושין אומרת, 10 כפים של זימה ירדו לעולם. זימה זה הפגם הברית, זה תאווה של עניות. 9 נטלו, הישמעאלים, ואחד, כל העולם. רבותיי, תשימו לב איך התורה, אחד לאחד, מרמזת לנו בדור שלנו, בדור האחרון, איך אחת לאחת רואים שזה בעצם המסר שלנו, שהקדוש ברוך הוא מחזיר אותך בתשובה, זוכה, אתה זוכה לחזור בתשובה, יש לך את הזכות, עשית צער, חרטה, וידוי, ברור העולם רואה את זה, אפילו שאתה נפל. השם יודע מה בלב, האדם יראה לעיניים, אבל אומר שמואל הנביא, הקדוש ברוך הוא מומש בלב, יודע שאתה לא רוצה לפגום בברית ולעשות את העבירות, יודע שבת ישראל רוצה לחזור בתשובה וקשה לה, היא לא יודעת את האמת. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא לא מוליך אותם דרך הפלישתים, דרך הישמעאלים. הוא לא מוליך אותם דרך 9 עקבים של זימה של היצר הרע. הוא לא ישר נותן להם ניסיונות בפגם הברית. קודם כל, מוליך אותם.
חוק ישראל, שיעור תורה, שתפח שלו, הנה, ראשון לציון, הנה אינם, באים לפה, שיעור תורה, מתחזקים, איזה יופי, שרים, שמחים, עובדים, איזה יופי, מה אהבתי תורתך, כל היום, איזה חתים. כזאת ברוך הוא לא נותן לאדם ישר ניסיון של יצר הרע של זימה, אחר כך, האדם יש לו את הניסיון. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך חוכמה, כלים, איך להתמודד עם היצר הרע. אבל מה קורה רבותיי שבן אדם חוזר בתשובה ופתאום מגיע הניסיון של היצר הרע של פגם הברית. פתאום צפים כל המחשבות. כל המחשבות צפים בראש באדם וכל מיני מחשבות של זימה ותועבה צפים לו בראש. פתאום האדם יושב לומד תורה, יש לו יצר הרע של מחשבה של ערעור. אבל ריבונו של עולם, אני בבית כנסת לומד תורה. איך יכול להיות שעכשיו יבוא לי תאווה של ניוף? תאווה של בחורות, תאווה של יצר הרע. איך, על מה ולמה? הבן אדם בקונפליקט עם עצמו לא מבין למה זה קורה לו. אני אסביר לכם בסייעתא דשמיא, בשם כל הצדיקים הקדושים שהבאנו פה בספר, ובכלל כל מה שאנחנו שומעים מכל האנשים בנושא הזה, ותבינו איך זה עובד. זה אומר רבי אמרתא בטהרת הקודש, וזה גם הובא בזוהר הקדוש, בכתבי אריה הקדוש. זה רבותיי היסוד של השיעור שחייבים להבין אותו, וזה אנחנו גם אומרים את זה לכל האנשים שצופים באתר באינטרנט, שיראו את זה, שיבינו שזה הדרך. וזה בעצם יחסוך גם הרבה טלפונים שמתקשרים אליי, גם הרבה מכתבים, כדי שיבינו את זה, כי חבל, אין דרך אחרת. זה דרך שמה? אמרו לנו רבותינו, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך. באיפה? נו? בגבי הצון, מי זה גבי הצון? צדיקים שלפנינו. הדור שלפנינו, הם החכמים הגדולים. הם היו צדיקים קדושים, נתנו דרך מסילה, מסילת הישרים, איך ללכת בדרך הנכונה. רק נשמע להם ונצליח. ככה זה עובד. כל בן אדם שפגם בברית הקודש, מה הוא עשה בעצם? מה הפעולה שהוא עשה? כשאדם משחית זרע לבטלה לנעתו, אומר הרי הקדוש, בכתבי הערים הובא, יש בשמיים נקבה עליונה. מה זה נקבה עליונה? כמו אישה שבהיריון, היא נקראת, מה? מעוברת. מה זה מעוברת? יש לה בבטן, גוף, וגם יש נשמה מלמעלה שיורדת איפה? בתוך הרחם של האישה. נמצא שיש שתי דברים ברחם האישה, גם גוף, שהולך להיות כמו אחד, כל אחד מאיתנו, וגם נשמה שבעצם זה החלק הרוחני. ורבינו אריה אומר שבזמן של ההיריון, כל שלושה חודשים, הנשמה, הנפש, רוח, נשמה, לאט לאט נכנסים כל החלקים, עד שביום הברית מילה נכנס הכל. כל החלקים של הנשמה. כמובן שאחר כך יש תגיד 13 וכו', אין בזה אריכות, לא נאריך בזה. אבל יש את החלק הרוחני שנכנס באדם. כל זה שאתה עושה את זה עם אשתך, בקדושה, בטהרה, במצווה, על פי ההלכה. אבל כשאתה עשית זרע לבטלה, הורדת נשמה מלמעלה, הבאת אותה מרחק של כמה אלפי שנה, לא יודע איפה זה. עין לא ראתה אלוהים, זולתך, רחוק מאוד. הורדת הנשמה הזאת, עכשיו הנשמה הזאת, היא באה להיכנס לגוף, אין לה איפה להיכנס. איפה היא תלך? צחק סנוקר, תהל בכלן, איפה היא תלך הנשמה הזאת? הורדת אותה. אומר רבינו ארי, זה השובבים. שובו בנים שובבים, זה הכוונה, שובו בנים שובבים. תשובו בתשובה, למה? כי אותם בנים שהשחתם בזרע לבטלה והורדתם מלמעלה למטה, מה קורה? באים כל הקליפות ונעשים נשמה סביב אותה בנים שהורדת בזרע לבטלה, והם נעשים בנים, אבל שובבים, כי למה? כי הם מעורבים ביחד עם הסדרה אחרה. עכשיו, מה קורה? אתה צריך לחזור בתשובה ולהשיב את הבנים האלו השובבים, שיהיו בנים, מה? בנים טובים. בנים שברוך השם, את תקריא בנייך, אלא בנייך. בכל לימודי אדוני ורב ולא בנייך. אל תקריא בנייך אלא בנייך. איך אתה עושה את זה? ומה הבעיה אם אתה לא עושה את זה? שתי דברים. כשאדם חוזר בתשובה, כל זמן שהוא לא מתקין פגם היסוד, מתקין פגם הברית, אותם בנים שובבים, הם שובבים. אתה לא מחזיר אותם למעלה. מה הם עושים? קטרינים כל היום. הכפירים שואגים לטרף ולבקש. אין אוכלם. אבלן חיי, אבלן מזונה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אבא שלכם, לכו, מי שהביא אתכם, לכו, לכו, תדברו איתו, תבקשו ממנו, הוא יעזור לכם. אז אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שהם יורדים, ובעצם באים למי? לבן אדם, שהוריד אותם. פתאום אדם יש לו קשיים בפרנסה, חס ושלום, גם הברית, הם חוטפים לו אותו. אדם פתאום יש לו עצר הרע בבית, פתאום עצר הרע פה, עצר הרע שם, האדם לא מבין מה קורה איתו. למה זה? הבנים. שובו בנים שובבים, צריך להחזיר אותם למעלה. עכשיו, מה קורה שבן אדם חוזר בתשובה, רבותיי, אותם נשמות שהם הוריד, הם באים, מתקנים בו. למה?
למה אתה לא מחזיר אותנו? למה אתה ככה משאיר אותנו באוויר? תחזיר אותנו למעלה, אנחנו רוצים לחזור לאבא שבשמיים, לנקבה העליונה, ולבוא לתיקון שלמות נפשנו שבשבילה בנו לעולם הזה. אז מה קורה? פתאום האדם חוזר בתשובה ושכח מכל מה הנשמות שהוא הוריד. ואז מה קורה? הם נכנסים בו. פתאום האדם, בום, יש לו יצר הרע. מחשבה, ניוף, תאווה, יצר הרע. האדם מרגיש יצר הרע בוער בקרבו ללכת ולפגוע בברית. למה זה ככה? כי אדם לא תיקן את פגם הברית כראוי. ולכן רבותיי, כל זמן שאדם לא מתקן את פגם הברית כראוי, מתקיים בו אבון עקבי יסובנו. מה זה יסובני? העקב, האבון הזה שפגם הברית, רבותיי, מסובב את האדם, מלפף אותו, ואז אדם מרגיש את היצר הרע. לפעמים האדם עכשיו חס שלום באיסור גויה. איסור גויה, נערת ליווי, כל מיני דברים כאלה שיש בדור שלנו בלי סוף. הבעל הגויה, כשהוא ראה בו ככלב. מה זה כשהוא ראה בו ככלב? כשהוא ראה בו הכוונה ישוח של תומה שמלפפת אותו. העבירה הזאת מלפפת, הרוח של התומה מלפפת את האדם. האדם צריך להשתחרר מהעבירה הזאת. איך משתחררים ומתקנים את הברית? הדבר הראשון, לימוד ועסק התורה הקדושה. כי בחסד ואמת יכופר עוון. כך אומרת הגמרא בברכות. כשאדם לומד את התורה הקדושה, התורה הקדושה השתבח שמו לעד, מתארת את הנשמה של האדם, מכפר את עבירותיו של האדם. התורה הקדושה היא זאת שמה מיישרת את השכל של האדם. בלי קביעה דיתים לתורה, אין מה לדבר. אדם בכלל הולך בכיוון, הוא מעופף, הוא הולך כאילו באיזה יער של ברושים שהוא לא יודע איך לצאת מהמסלול הזה. זה הדבר הראשון. הלימוד תורה, זה מכפר על האדם. הדבר השני שיכול רבותיי לתקן את היסוד, זה אומר הזוהר הקדוש, לפקוד על אותה עבירה. למה? הזוהר מספר על אחד מהתנאים הקדושים, מתלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי. זכותו תגן עלינו, תגידו אמן. בר יוחאי נמשכת שמך חמץ הזון. נו כולם, נזכיר את רבי שמעון. חי נמשכת שמך חמץ הזון. איך בר יוחאי שמך חמץ הזון. מחר בשבת, נו. אז רבי שמעון, איזה זכות זה רק להגיד רבי שמעון בר יוחאי. איזה רבי שמעון, איזה הזוהר הקדוש, התורה הקדושה. אמר לו משה רבנו, משה ראיה מהמנה לרבי שמעון, בזכות חיבורה דילך, בזכות חיבור שלך, איפקון, אמא מן גלותה, בזכות הזוהר, נצא מהגלות בעזרת השם, תגידו אמן. אמן. הזוהר הקדוש, רבי שמעון, עלינו בעזרת השם שנזכה לחזור בתשובה שלמה. אמן. יהי רצון. זכות, זכות לחזור בתשובה, לא כל אחד זוכה, צריך לראות את האמת. רבותיי, הזוהר משפר שלך בתלמידי של רבי שמעון בר יוחאי, היה הולך בדרך, פתאום ראה בן אדם שהולך לידו, והיה כל פרצוף שלו מלא בתומה. אמר לו אותו תנא, לאותו בן אדם, תגיד לי, אדוני, מה עשית? איזה עבירה? מה קרה לך? הפרצוף שלך מלא בסדרה אחר, בתומה. אמר לו, הרב, באתי שאל, וואי, רואים את זה על הפנים שלי? כן, מה השאלה? אתה לא רואה? לא. תנאים היו רואים כבר הכל, רואים הכל זקוף. וואו, איך אומרים במרוקאי? וואליק, אם היו בדור שלנו. היו שורפים אותנו כמו מנגל על האש, עושים אותנו, נתנו בו עיניו, עשה עוגה של עצמות. לא רצו להיות בדור הזה, עתי ולא אחמינה, לא, זה לא בשבילנו. שמות קדושות, מי יכול בכלל להבין מה זה בדור שלנו? אמר לו, מה עשית, איזה עבירה? יש לך כזה תומה על הפרצוף שלך. אמר לו, פעם אחת נזדמן לי, שהייתי הולך עם אחותי בדרך, ונכנסתי לבית מלון, בארונות, לא יודע מה קרה, שתיתי, השתכרתי, השם ישמור שכב עם אחותו בבית מלון. וזה השם ישמור מאז עד עכשיו, העבירה הזו שאני לא יודע מה לעשות איתה. אמר לו אותו תנא, דע לך, שאם אתה תלך ותבכה כל הלילה על אותו עבירה, קח את הדמעות, שים אותן על הפרצוף שלך, ותטהר את כל הפרצוף ואת כל הפנים שלך, על ידי הדמעות שבכית והצטערת באמת, והוא כדליבה, בורא עולם מכפר לך. אמר אותו בן אדם, אין בעיה, אני אעשה את זה. הלך, עשה תיקון חצות, תיקון רחל, תיקון לאה, תיקון הכללי, תיקון איזה תיקונים שאתה לא רוצים הוא עשה. ב-
בכה, מצטער, ונתן את ליבו להקדוש ברוך הוא באמת. רחמנא ליצלן בבית. לא זז משם עד שהקדוש ברוך הוא מוחה לו כל עוונותיו, ככה הגמרא אומרת. לקח את כל הדמעות, כל הסיר, שפך על הפרצוף שלו, ולמחרת בא לאותו תלמיד של רבי שמעון בר יוחאי. אומר הזוהר הקדוש בספר ויקרא, כשבא אותו תלמיד, רבי שמעון, לאותו תלמיד של רבי שמעון, הוא הסתכל עליו, אומר לו, כל העוון שלך נמחק מהפרצוף שלך. ושר עוונך וחטאתך, תחופה, הכל נמחק לך. השתבח שמו על הארץ. מה רואים מפה? שאדם בוחר ומצטער, הוא מוריד דמעות. על פי הקבלה יש בזה ברבנו ארי יסוד, שזה שתי ספירות שאדם בוחר, הוא מתאר את כל הנשמה שלו. הוא מתאר את כל הפגמים שהוא חטא. למה? כי הוא מגיע לאותו שורש, באותו מקום שהוא פגם. והנה אנוכי רואה דימת העשוקים, ואין להם מנחם. מה זה דימת העשוקים? הפסוק אומר דימת העשוקים. דימת העשוקים זה נשמות עשוקות שבן אדם הוציא בזרע ותרה. הם בוכים. הנה דימת העשוקים ואין להם מנחם, הם באוויר תלויים. אתה תעשה גם דימה, שאתה מצטער, בוכה, והקדוש ברוך הוא על הדבר הזה, ברור העולם משתבח שמו, יעלה את כל הנשמות שעשית וגם הברית לשמיים למעלה בחזרה. וכך אומר בספר שבת מוסר, רבי אליהו הכהן, שאדם חס ושלום חטא ביסוד, או נפל בעבירה, מה יעשה? יצטער ויבקיע על העבירה, ייקח את הדמעות וישים את הדמעות על מצחו, ויאמר, יחבו דמעותיי חרון אפו. מי שעושה כך, אומר רבי אליהו הכהן, בוודאי שהדבר הזה מועיל לו לטהר את נשמתו ותתכפר לו כל העבירה שעשה. זה התיקון מספר 2. התיקון השלישי, רבותיי, כתוב בכתבי הארי, רבנו הארי אומר, כך אומר בשמו רבי חיים ויטל, שאין לך דבר שמועיל לטהר ולתקן את נפש האדם מפגם היסוד, כמו טבילה, במה? רמדי. מקווה. כך אומר רבנו הארי, תשמעו טוב, שער המצוות פרשת כי תצא. עניין הטבילה נזכרת בגמרא מסכת ברכות לבעל קרי. מה זה בעל קרי? מי שיצא ממנו שכבת זרע לבטלה. או למשמש מיתתו, ראיתי למורי זרע מקפיד בכל כוחו ונזהר לקיימה. ואפילו שהיה בגופו חולי קשה נקרא שבירה. רוצה לומר, שנקרא הקרס ויוצאים בני מעיים לתוך כיסא ביצים, כיוצא בזה והטבילה מזכת מאוד לחולי זה. אם כל זה לא היה מבטל הטבילה כלל, ופעם אחת גזרה עליו אמו שלא יטבול בחורף ההוא, ואחד מן החברים העיד לי בשם אוריזה, ששמע ממנו, מרבנו יצחק גלוריה אשכנזי, שאין דבר מועיל, שמעו את המילים של רבנו הארי, אין דבר מועיל כל כך להשגת האדם בידיעה הזאת, כמו בהיותו נזהר להיות טהור, מטומאת קרי ושכבת זרע לבטלה, על ידי הטבילה שהיא הכי מועילה, שמו טוב, היא הכי מועילה. אומר לנו כמו רבנו הארי, אשר למד תורתו מפי אליהו הנביא זכרו לו טוב, השתבח שמו עליו. רבנו הארי אמר טבילה במקווה, כמובן, שהרבה פעמים מעץ הרם בבן אדם את המוח. כל מיני סיפורים אני שומע, שבן אדם, עץ הרם מתיר לו כל מיני עטרות למיניהם, הוא עושה כל מיני דברים, הוא אומר, טוב, יש לי את המקווה. אחרי זה יש תיקון הכללי, וזהו, הכל בסדר. רבותיי, אתה צריך קצת ברדעת ולהבין. כמובן שתיקון הכללי של רבנו, שהוא קודש קודשי, אנחנו אוהבים את רבנו, כל הספרים שלנו זה דברי רבנו, הלכנו לרבנו, רבנו זה קודש הקודשים. נהר המטהר מכל הכתמים. אשרנו תזכינו להתקרב לרבנו, אומנו מראש השנה, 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 לברך רבנו נגילה. חזק! ונשמחה בך, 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 ונשמחה
קדוש אומנה, אוי מי תן לי אבת היונה, אופה, אומנה, לא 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 רבי נחמן, רבי נחמן, הייתי סחת לפנמה, פנמה לגיהנום, לא יודע איזה מקום שם טסתי פעם אחת, לא יודע מאיזה חברה, ראינו שם איזה משהו שבליחותי מוהר"ן, בטיסה אני יושב קורא, מה זה, כולם ישנים שם, מסתכלים על הגויים, מה קורה שם, מה הוא רואה, ואני כולי בשמחה, מה זה רבנו, אני זה, וכולם מסתכלים עליו, מסתכלים, ואתם רואים הגויים מסתכלים עליי. אמרתי טוב שלא יחילו שיש שוב איזה משיגים הזה. מה זה רבנו? קודש קודשים, איזה תורה, איזה טהרה, איזה פנימיות התורה הקדושה. מי יכול להבין מה זה רבי נחמן ברסלב? מי יכול בכלל להבין מה זה? קודש הקודשים. מי יכול להבין מה זה רבי נחמן ברסלב? ראיתי בספר פעולת הצדיק, סיפור מבהיל. היה איזה צדיק אחד מתלמידי הבעל שם טוב. תלמידי הבעל שם טוב. הוא בא למישיבוש, הוא הגיע לרבי ישראל בעל שם טוב והשתתח על הקבר שלו והוא נרדם שם, הציוד שלו. אתם יודעים מה קרה לו? הוא בא אליו הבעל שם טוב בחלום, אמר לו, תדע לך מיום שנפטרתי? השכינה הקדושה, רוח הקודש, כל המעלה, כמובן שאצל הבעל שם טוב יש קדושה נוראה, אבל עכשיו הקדושה הגדולה נמצאת אצל רבי נחמן, הנכד שלי, רבי נחמן ברסלב, לך לאומן, שם תתפלל אצלו. אתם שומעים? אתם מבינים מה זה רבי נחמן? קודש קודשים. מי יכול להעיד לדבר על רבי נחמן? מי זה? מי זה? הוא רואה לו ורואה לנשמתו. אנשים אבל מסכנים, מתבלבלים, קוראים. מה הבעיה? הוא הולך, עושה זר על הבטלה, חוטא בפגם הברית, יש לנו את רבנו, הוא יוצא אותי מהפאות. אני אפיק כאן אותך מהפאות. מה זה? האדם לא מבין דברים פשוטים? מה קשה להבין? מה זה הדברים האלו? כל מי שאין בו דעה, אסור להרחם עליו. כי אם אדם לא ירחם על עצמו, אם אני אמן אני לי, מי לי? מי ירחם על עצמו? מה אני צריך להבין? האומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות? זה הרמב״ם, מרבותינו הראשונים. הרמב״ם, רבי משה בר מימון, יש כללים. הרמב״ם אומר בהלכות תשובה, האומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אז בן אדם קודם כל צריך לקבוע בליבו, שהוא לא רוצה לעשות את העבירה הזאת. לא פוגעים, נפל, בסדר, שבע יפול צדיק וכמה, אין מה לעשות, האדם נפל, לא יהיה בעצבות וייאוש, למה סתם יצא לבלבל את המוח, בסוף לא יעשה תפילין, לא תפילה, זרוק את הכל, זה הפוך, מה יצא לך מזה, מה יהיו לך עצבות, הפוך, זה דבר שיותר יגרע לך ויותר יורד אותך, עצבות לא תועיל לך, תהיה בשמחה. אז מה עושים? רבי נחמן אומר, תבוא אליי, יאומן, תקע תיקון הכללי, תן צדקה, אני אתאר אותך, אני אעזור לך. בטח שזה זכות ללכת אליו, זה דבר עצום מאוד ללכת לרבי נחמן. או אדם חס ושלום רק יראי לילה. אני עושה תיקון הכללי, זה מועיל. אבל אתה לא צריך להיות כזה מבולבל וכזה לעוואר, בעיניים שלו ולהגיד, אני אפגוע מיקרא, אפגוע מיקרא. מה אתה חושב פה זה? נו, כרטיס באוטובוס, מה זה? נגמר מחליפים, זה לא עובד ככה. אז ודאי, בן אדם צריך לדעת לחשוב על זה, להיזהר, לא חס ושלום, להישאר עם כל העבירות שלו, ואז עוד לעולם הבא עם כל הנשמות האלו. אדם צריך להיות מיושב בדעתו ולהבין דברים כהווייתם. דברים כמו שצריך בפנימיות, לא מבין, נשאר חכם. כי אם אדם, חס ושלום, כמו שבן אדם הזה כתב לנו, חולה בנפשו, מה הוא צריך לעשות? חולי הנפש, כי חולי הגוף. אומר הרמב״ם, כשאדם חולה בגוף, לאיפה הוא הולך? לרופא. הרופא נותן לו תרופה, הרופא אומר לו מה לעשות. כך אומר הרמב״ם, חכמי התורה הקדושה, אלו החכמים הקדושים, הם רופאי נפשות. זה הדבר השלישי. הדבר הרביעי, רבותיי, שיכול להועיל לאדם לתיקון הברית, יובן בעזרת השם לפי המעשה האמיתי שהם החפץ חיים. היה איזה בן אדם אחד, עכשיו בתקופתו של החפץ חיים, מדבר הרבה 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 לשון הרע. לא מפסיק לדבר לשון הרע על החפץ חיים, לא מצליח לדבר על החפץ חיים. לשון הרע הוא, אתם מבינים? איזה אחד מהתלמידים של החפץ חיים בא אליו פעם, החפץ חיים אומר לו, תגיד לי, כמה שיניים יש לי? הוא לא מבין מה הרב אומר לו. מה זה כמה שיניים יש לרב? הוא אומר לו, עכשיו אני פותח את השיניים, תספור כמה שיניים יש לי. הוא אומר, אני אכניס את הפה, את העיניים שלי לפה של האריה, חפץ חיים, זה מפחיד לעשות דבר כזה. הוא אומר, תספור, הוא אומר, טוב, נספר. הוא סופר, כל השיניים שלמות. הוא אומר, אתה רואה, אף פעם לא דיברתי לשון הרע.
כל השיניים שלי נמצאים במקום, כי הייתי סוגר את הפה תמיד, אז גם השיניים נשמרות לי. אבל האדם הזה, רבותיי, מראש דיבר לשון הרע, רחמנא ליצלן, הגיע היום שלו והוא קיבל את המכה שלו, ועוד מכה, ועוד מכה, ועוד איסורים, שאומר הזוהר הקדוש, בן אדם מדבר לשון הרע, הוא גורם לרוח שנקראת סכסוכה, והיא עולה למעלה והיא יורדת למטה ועושה מחלוקת וכיתורגים ואסונות בעולם. לשון הרע זה דבר חמור מאוד, בר מינה. ויקר אלוהים אל בלעם. אומר הרי קדוש, מה זה ויקר אלוהים אל בלעם? שאדם חס ושלום מדבר לשון הרע, מדבר דברים בדלים, זה כמו ויקר, זה כמו קרי, כמו זרע לבטלה. ויקר אלוהים אל בלעם, מפחיד. הבן אדם הזה, רבותיי, מראש הוא קיבל איסורים ומכות, הוא פחד, הוא אמר, זהו, אני חושב שאני מבין את המסר, הדבר, בגלל שדיברתי לשון הרע, על מי? החפץ חיים. מה הוא עשה? הוא הלך לחפץ חיים, נופת לו בדלת. חפץ חיים, ראו אותו, כן, כבודו, מה אתה צריך? אמר לו, הרב, תשמע, אני צריך ברכה. יש הרבה איסורים, הילד חולה, האישה חולה, אין פרנסה. החפץ חיים עשה לו ברכה, ברכת הכהנים, ברכת הזה, הכל. אמר לו, טוב, השני, ואני צריך לתצליח. אמר לו, הרב, לא, נראה לי שלא הבנת את מה שאני אומר. אמר לו, מה לא הבנתי? בירכתי אותך. תצליח, זכות התורה הקדושה, יהיה לך ישועה. אמר לו, הרב, אני חושב שאני גם מבין למה באים אליי האיסורים. למה? אמר לו, תראה, כבוד הרב, לא יודע מה אצלך, עבד עליי, דיברתי על כבודו, לשון הרע, הרבה. אמר לו, מה אתה רוצה עכשיו ממני? רציתי שכבודו נמחה לי ככה, כל הדינים ירדו מעליי. אני אמחה לך? אמרו, אז כן, נהיה בשוק. כן, הרב אמרה לי, למה לא? אמרו לו, איך אתה רוצה שאני אמחה לך? אמרו, אז כן, בלה את הלשון, את הרג'ומה, את הכל בלה, לא ישר לו כלום. אמרו לו, מה, כבוד הרב, מה לא תמחה לי? מה, ימחו אותי בסוף בעולם הזה? תמחה לי, כבוד הרב, איך נפקוע? אמרו לו, טוב, תכנס לבית. תיקח דף ותיקח חט, תתחיל לרשום כל הלשון הרע שדיברת עליי. אמרו לו, צריך לא דף, צריך לנסן. אני דף, זה לא מספיק, כבודו. תכתיב, יש לי זמן, תתחיל לרשום. או כותב, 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 חפץ חיים מסתכל. אז כמה לשון הרע, שם שמו. הוא כותב, שני, בקיצור, כתב שם איזה ספר. הוא סיים, הוא מבסוט, עכשיו כל הלשון הרע שדיברתי, הנה, עכשיו איפה הוא היה, הרשימו שלו, בספר. תודה רבה, כבוד הרב, צריך למצוות. אמרו לו, איפה אתה הולך? רגע, לא סיימת. מה עכשיו, כבוד הרב? עכשיו, אתה צריך לקרוא את כל הדפים שכתבת לשון הרע. הוא אומר, צריך להעלים את הראיות גם, שלא יישאר זכר ללשון הרע. הוא מתחיל לקרוא, קורא, שמח, שתבח שמרו לנו, מכוון בכוונות, קבל רינת, עמחס, אגבינו, חס, אתה. כבר זה קורא, הכל שם. אוהו, מבזור, תודה רבה, הרב צריכה לצוות, אמרו, לא, כבודו, לא סיימת. מה עכשיו? עכשיו, תפתח את החלון, תעיף את כל הניירות. הרב, הוא רוצה שזה ייעלם לגמרי, כליל מן העולם, עולה, עול, כן. אוהו, מעיף, מבזור, רואה איך זה אף ברוח, לימין, שמאלה, מזרח, מערב, דרום. הרב צריכה לצוות, אמרו לו, לא, כבודו, לא סיימת. עכשיו, לך החוצה, תביא את כל הניירות שאהבת. אמרו לו, הרב, איך אני אעשה דבר כזה? אמרו לו, מה זאת אומרת? לך תביא אותה, תצא, לך תביא. אמרו לו, איך? אף הוא ברוח. איך אתה רוצה שאני אמחה לך על כל הלשון הרע שדיברת עליי? אף, אף ברוח, הלאה, לא, לא. אמרו לו, הרב, מה אני אעשה? אחרי אומר החפץ חיים. בן אדם שדיבר חס ושלום לשון הרע, כותב רבנו החפץ חיים, רבי ישראל מאיר הכהן, מה התקנה שלו? ללמד את הרבים הלכות לשון הרע, כמה חמור עונשו של אדם שמדבר לשון, וזה מידה כנגד מידה. אוי, מה נגיד רבותיי, אדם שעשה זרע לבטלה, כמה נשמעות, הוריד והוריד, מילה והוריד, אחמנה ניצלן. מה התקון של האדם שחס ושלום עשה זרע לבטלה? ילמד אנשים לא לעשות זרע לבטלה, על ידי שאתה מזכה את הרבים שלא יעשו זרע לבטלה, פה בזה אתה מתקן את גם הברית מידה כנגד מידה. כל זמן שהאדם לא עושה את זה, אנחנו רוצים בעת השם לסכים את השיעור בנקודה אחת, בדברי בעל התניא. כל זמן שאדם לא עושה את זה, תדעו לכם כלל, זה בעיה. זה בעיה בחלק של התהליך של התשובה של הבן אדם. הבן אדם חייב להשתדל לעשות תיקון הברית. אני אומר את השם רוצה לקרוא לכם את לשונו של בעל התניא, כדי שנבין כמה זה חשוב העניין הזה, רבותיי. רבי זלמן מילדי, הוא חיבל ספר שולחן ארוך. מי זכה לחבר שולחן ארוך? רבי יוסף קארו. שולחן ארוך הרב,
היה קודש קודשים. הוא היה ממשיך חילמי של המגיד ממזריץ'. זה דבר עצום מאוד. אנשים שואלים אותי, אדם שחטא בזרע לבטלה, כמה פעמים הוא צריך לעשות תיקון לפגם היסוד? האם כל פעם שהוא עשה זרע לבטלה צריך לעשות תיקון? או שפעם אחת עשה? באמת פעם אחת שהייתי בקווינס, הייתי שם באיזו ישיבה שנקראת ישיבת אור החיים, פתחתי רמב״ם בהלכות איסורי ביאה, ומצאתי את הרמב״ם שאומר בסדר קדושה, פרק ג' הלכה י"ב. שבו, הבעל ערווה מן העריות, ביות הרבה, חייב כרת או מיתת בית דין. על כל ביאה וביאה, אף על פי שאין בית דין יכולים להעמיד אלא מיתה אחת. אז אם האדם עכשיו עשה 100 ביות, אז מה זה יעזור שהוא חייב כבר מיתה אחת? מה יעשה עם כל ה-99? הרי כל הביות שהוא עשה באיסור נחשבות לו כעבירות הרבה. וכן אם באה ביאה אחת שחייבים עליה משמות הרבה, מושמט, כן? אם היה שוגג, אומר הרמב״ם, מביא קורבן על כל שם ושם. אם היה מזיד, הרי זה נחשבת לו כעבירות הרבה. רמב״ם בהלכות איסורי ביאה מפורש. מה זה קשור אלינו עכשיו? רבותיי, צריך לדעת, קשור אלינו ועוד איך, וזה קשור בצורה כזאת פשוטה שאדם צריך להבין את זה. זה חלק של תהליך התשובה. הרמב״ן, רבי משה בר נחמני אומר, כשהיה בית המקדש קיים, כשאדם חס ושלום היה חוטא, מה היה עושה? נו? מביא קורבן. ואז איך היה עושה? הרמב״ם כותב בלכות הקרבת קורבנות, הגמרא ביומה, כל העניין של הסדר של הקורבנות. אדם היה שם את הידיים שלו על הקורבן, הוא מתוודא, חטאתי פה, הלכתי פה לקולנוע, הלכתי לאירוע מעורב, עשיתי זרע לבטלה, שכבתי עם גויה, שכבתי עם לא יודע מה, עם איתו איתה, לא יודע כבר מה יש היום, כל מיני דברים למיניהם. כן, הוא עושה וידוי, וזכן התנגול מסתכל עליו ככה, אומר לו, וואי, הקטא אותי, מה זה? איזה קורבן לעזאזל הוא עשה, הרג אותו. הפרח כבר נראה לי מת, אם היה בדור שלנו מעובדות. הוא אומר, זה הוידוי, עשיתי ככה, ואתה עוד הפעם מקבל תקף לב, אתה מתהפכת על ארבע. השם ירצי, אינו. איזה ברור מסוגל להכין את העבירות שיש היום בימינו, בר מינה, לא ראינו. אנשים נכנסים לאינטרנט, כותבים בגוגל את המילה של התועבה הזאת, אמרו לי הרב, זה כבר ישן המילה הזאת. יש היום דברים יותר גרועים. הוא רק נכנס לאינטרנט ובר מינה, כל המוח שלו מתחיל להתבלבל ורואה, מסתכל, והוא לא בעננים, בגיהני גיהנה, לא יודע איפה הוא נמצא. ואז הבן אדם בום נופל, ועוד פעם למחורה, ועוד פעם. בקיצור, לקוח קבוע של סמי ולילי, חופשי, פרנס אותם. עכשיו, כשבית המקדש היה קיים, היה שם את ידיו על הקורבן, הוא מתרפא, מתרצם, ואז מתכפר לו האווירה. היית שעשה עובדוי, מתכפר לו. עכשיו, תחשבו בן אדם, רבותה, חס ושלום, עכשיו באיזה אווירה. בא לשלום נידה, חס ושלום, עשה זרע לבטלה, עשה איזה אווירה, חילול שבת, לא יודע מה. עכשיו הוא צריך להביא קורבן. כמה היה עולה סטיקאים? אתם יודעים כמה עולה סטיקאים? 5 חתיכות של סטיקאים. כבודו, כמה עולה 5 חתיכות? בערך, כמה עולה? 80. כבודו, הוא חושב, קונה כנראה בשר משובח, תגיד לי איפה אתה קונה? 5 חתיכות עולה בערך 60 שקל. סטיקאים. כבודו כנראה אוכל בשר טרי, אז זה משהו אחר, 100 שקל, כן. אז זה בסדר. אז 100 שקל. יש בזה מחלוקת באחרונים, אם זה כפור, שישי, אם זה בטרי, זה 100. טוב, בסדר. אז טוב, בן אדם עכשיו אוכל, כמה חתיכות בשר, עולה לו 100 שקל. כמה עולה פרה? איזה 2,000-3,000 שקל, פרה טובה, 2,000-3,000 שקל. טוב, כשבית המקדש היה קיים, בן אדם היה עושה עבירה, בום, פרה. עכשיו הוא מוציא שם 2,000-3,000 שקל. זה כאילו כל המשכורת שלו, תחשבו. עכשיו הוא עושה את כל הדבר הזה, למה? כי יש לו קליפות על הפרצוף שלו, והיו רואים את הפרצוף שלו כולו מלא קליפה. בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, פעם הם היו רואים את הכל, את התומה. היו רואים בחוש, אומר חפץ חיים. רואים ממש, תומה, סיטרה אחרה. בן אדם מתבייש, איך הוא יכול לראות? פתאום יש לו תומה על הקירות של הבית, פתאום יש לו תומה על הבגדים, פתאום זה, אומר, אדם כולו מתבבר. לא, קח את הקורבן, תעשה את העולם הזה. אני מת בבושה, לפדיחה, אני יכול ככה לחיות בין אנשים. אומר הרמב"ן, הקורבן מסיר את המסר ואת המחיצה שנגרמת על ידי העבירה בין האדם לבין הקדוש ברוך הוא, בין קונו. איי, אומר בעל התניא, כל זה שבית המקדש היה קיים, היה שייך להקריב קורבנות.
אבל היום שבימינו אין קורבנות להקריב כדי לחבר על העבירה, מה יעשה אדם שחטא? אז רבותיי, זה בעזרת השם הסיכום של השיעור, שאני רוצה שתבינו את זה. בתניא שראיתי את זה לפני כמה חודשים, אמרתי איך לא זיכני השם לראות את זה. ראיתי את זה במירון, שמחתי כמוצא של הרב. תשמעו מה אומר בעל התניא. זכות בעל התניא תגן בעדנו בעזרת השם. נזכה כולנו במגד להגיע לתיקון הברית השלם. אומר בעל התניא ככה, והנה עכשיו, שאין לנו קורבן להפיק רצון מהשם. התענית, אומר בעל התניא, היא במקום קורבן. כמו שכתוב בגמרא, שאדם יתענה, מה הוא מתפלל? היא רצון שיהיה מיעוט חלבי ודמי שנתמעט, כאילו הקרבתי לפניך קורבן. כלומר, התפילה שאדם מתפלל שהוא עושה תענית, מתי שהוא עושה תענית, זה בעצם יעלה לפניו לקדוש ברוך הוא, כאילו הדי שהתמעט לי החלב והדם שלא אכלתי ולא שתיתי, כמו שבעצם האדם בעלת המקדש היה מקריב קורבן, מה היה מקריב? חלב ודם, ואת האיברים מחלקים לכהנים הלווים. אבל מה מקריבים בבית המקדש? חלב ודם, מקריבים לקדוש ברוך הוא. אז פה על יסוד זה, אומר בעל התניא, לימד העמי הקדוש, לתלמידיו על פי חוכמת האמת הקבלה, כמה צורות ותעניות צריך לכל עבירה ולכל חטא שהוא עשה כדי לחפר במקום להביא קורבן. והנה, אומר בעל התניא, חכמי המוסר נחלקו. מי שחטא חטא אחד פעמים רבות, ניקח לדוגמה, יש אומרים שצריך לדעת מספר עצומות לאותו חטא כפי המספר אשר חטא, כגון, תראו, הנה, חב"ד. מי זה חב"ד? מי עשית את חב"ד? בעל התניא, רבי זלמן, הוא חב"ד, הוא מדבר על שמירת הברית, תראו מה הוא אומר, זה חב"ד, חב"ד זה מי שמייסד את תנועת חב"ד, אומר בעל התניא, המוציא זרע לבטלה, שמספר עצומות המפורש בתיקוני תשובה מהאריזה, פי דלת העניות. פי דלת העניות, למה פי דלת העניות? אמרנו בשיעור האחרון, 84 עצומות, למה? כנגד מה? נו? איפה שניר הצדיק? למה פי דלת העניות? יעקב אבינו כמה זמן לא יצא לו טיפת זרע? יפה. מי הטיפת זרע הראשונה שיצא לו? ראובן, ראובן, בכורי, כוחי וראשי, עוני, רש"י אומר, טיפת זרע הראשונה. אתה פגמת בברית, כפרת כביכול במעל בריתו של יעקב אבינו. עכשיו תתקן את זה, פי דלת תעניות, 84 תעניות. כך אומר הרי הקדוש, בשער רוח הקודש תיקון כף זין, למוציא שכבת זרע לבטלה. כמה כוונות יש בו? עניין אבון שכבת זרע לבטלה, וזה מבואה כבר בפרי עץ חיים בשער קריאת שמע של המיטה. ששאר קריאת שמע לבטלה מסביר רבנו אמרי, זה תיקון גדול מאוד למי שפגם ביסוד, והוא עיקר תיקון עוון הקרי. קריאת שמע למיטה, לא נאריך בזה. ובשאר רוח הקודש על מוצא דרך ג' יקבל בכל יום מימי השובבים, שזה עכשיו ימי השובבים, להעלות ביום ההוא חלק אחד מן היהודים ההם, שהגיע על ידי הפגם שלו, והשליך את הארצה, את היהוד בעוונו. הוא מסר את הנשמה, שוב כמו שהזמנו בתחילת השיעור, את אותו חלק הקדושה לתוך הקליפות ונותח כוח וחיות לקליפות. עכשיו שתחזור בתשובה על ידי התענית שאתה עושה בימי השבבים, הוא מסיר את הקליפות, הוא מעלה את הנשמה למעלה, ואז הקליפות מתים לחיות. וזה סוד הפסוק, שובו בנים שבבים. פירוש, אותם הבנים שהוא מסר לקליפות בהשחטת הזרע, על ידי כך נתלבשו תוך הקליפות ונעשו שובבים. אומר רבנו ארי, לקח אתה שובו בתשובה, ואז תסירו את אותם בנים השובבים מתוך הקליפות ותשיבו לקדושה כבראשונה. וגם אומר רבנו ארי, צריך שיתענה מי שהשחית זרע לבטלה פי דלת ימים רצופים, 84 יום רצוף, כנגד שם של מ"ב שהוא סוד הזיווג. מ"ב זה 42 כפול זכר ונקבה זה 80 וארבע, יפה, עד כמובן, נמשיך. אומר בעל התניא, מי אם חטא בזה 10 או 20 פעם, או 30 פעם, ואם הוא כבר נחשף לדבר תקשורת, בימינו כבר בגיל 13 או 14, שם מפה, לילי שם, ובבית מחכה לו המאפיה, כל הבית של היצר. כמה פעם הוא חטא מגיל 13-14? הוא
הרבה מאוד. איפה עכשיו הוא עושה את העניין את הכל? משהו פגע בברית, פרמינה. הוא יחזור בחמש גלגולים ואולי הוא יצליח לא תיקולים על כל מה שהוא פגע בברית. זה שיטה אחת. חן לעולם. וזה דומה לקורבן חטאת שחייב על כל פעם ופעם שאדם חטאת צריך להביא קורבן חטאת. כמו שהרמב"ם אומר. אבל יש שמדמים את זה, אומר בעל התניא לקורבן מה? שבא על ביטול מצוות עשה. קורבן עולה. שפעם אחת שהוא מקים קורבן עולה, מתכפר לו על כמה ביטול מצוות עשה שהוא עשה. למעשה, מסכם בעל התניא, אנחנו לקחנו את הסיכום של הדבר. הכרעה למעשה, מה יעשה אדם שחזר בתשובה ורוצה לתקן את פגם היסוד במה שהוא פגם? אומר בעל התניא, הכרעה מקובלת בזה להידנות ג' פעמים כפי מספר עצומות של החטא הזה. כמה זה יוצא? פי ד' העניות כפול 84 כמה, כפול 3 כמה זה יוצא? 84 כפול 3, נו? 252. זה על הוצאת שכמת זרע לבטלה וכן בשאר החטאים והאבונות. למה? מי אמר ששלוש פעם זה מספיק? אנשים שואלים אותי, הרב, אתה בטוח? אתה בטוח, הרב? שואלים לי בעוד. אני שואל אותי, הרב, אם אני עושה את התיקון הזה, ואני, היום מישהו שאל אותי, ואני אגיד, אתה מבטיח לי? כאילו, אני עולה לעמוד בעקוב, בסדר? מה, כאילו, מה, אם עשיתי הרבה, אם עשיתי את הפרעה הזאת, וזאתי, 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 וכאילו, אמרתי, טוב, כבודו מספיק, שמעתי כמה עבירות עשית. מה למעשה אתה שואל? מי יבטיח לי? אמרתי לו, תשמע, אני יודע דבר אחד. יש לנו את בעל התניא שאומר בשם רבי שמעון בר יוחאי בלשון הזאת. הוא אומר שהכרעה מקובלת לעשות שלוש פעמים פי ד' העניות, על פי מה שכתוב בזוהר הקדוש, סוף פרשת נוח. אומר הזוהר הקדוש, כיוון שהתחייב האדם לפני הקדוש ברוך הוא, זינא חדא עבד רשימו, זינא דליתא, התפשט או קיטמא מסיתרא דא לסיתרא דא. אחרי שלושה פעמים, בן אדם עובר מצד הטומאה לצד הקדושה. בתעניות האלה אומר בעל התניא, זה מדובר רק למי שהיה בריא. מה שכתוב בגמרא, שהשחירו שינה מרוב תעניות, זה אנשים בריאים. אבל מי שהתענית מפריעה לו, הוא מבדל אותו בעבודה שלו או בלימוד התורה, בשבילו זה לא מצווה, בשבילו זה עבירה. למה אומר בעל התניא? מישהו בעל תורה הוא לא יכול להתענות. ואם הוא מתענה, הוא נקרא חוטא, אז שהוא מתענה. והוא נענש בכפליים. כי על ידי חלישות התענית הוא לא יכול לעסוק בתורה כנורי. אלא מה הייתה כאן טוב בקיצור של כל השיעור הזה? אומר בעל התניא, חטאך בצדקה פירוק. תבדה את החטאים שלך. במקום לעשות תעניות, תבדה את זה בממון שלך. למה? כתוב בספר הלכה ברורה של הרב דוד יוסף שליט"א, בנו של מרן, זכר צדיק וקדוש לברכה, שכל הצרות שאנחנו עושים השנה בעזרת השם משתדלים, שיהיה זכרו של מרן רבנו עבדיה יוסף, בן גורג'יה, שזכותו תגן עלינו והכל עם ישראל. שנזכה, מרן הלך באיתנו, ניקח מאיתנו פוסק גדול, מרן היה אביהם של ישראל. חד בדרה, חד בדורות. מי יכול להגיד, תקראו יביה, אומר, תפתחו תשובה אחת, תסתכלו איך הוא גולש מכאן לשם. זה חוכמת אלוקים אשר הייתה בו. רוח אלוקים הייתה בבן אדם הזה, בצדיק הזה. זכותו תגן לנו שנזכה לחזור בתשובה שלמה באמת. כתוב בהלכה ברורה, בעיניו שחס שלום נפל לו תפילין. חס ושלום, מה הוא צריך לעשות על פי הלכה? תענית, נצום. אומר הרב דוד יוסף, מה זה בן אדם שלא יכול להתענות? מה הוא עושה? פדיון, כמה שעולה ארוחת צהריים עם שתייה, זה הפדיון שלך, חס ושלום נפל לך תפילין, זה הפדיון שלך. הפדיון לא יודעת לו את צדקה, לתלמיד חכם, לעניים, ליתומים, לאלמנות, תן את זה, זה הכפרה שלך. עכשיו, אומר בעל התניא גם פה, אתה עושה לפי בעל התניא 252 תעניות, כפול ארוחת צהריים עם שתייה, כמה שזה יוצא לך, זה הפדיון. יבוא בן אדם יגיד, איפה עכשיו אני אביא את כל הסכום הזה? ואפילו שיעלה הפדיון שלו לסך מסוים גדול, אומר בעל התניא, סך מסוים גדול, אין לחוש, משום אל יבזבז יותר מחומש. בקייגרנא זה לא נקרא בזבוז. שמעו טוב רבותיי, אומר בעל התניא, מאחר שהוא עושה לבדוד את נפשו מתענית וסיגופים, אתה רוצה או תעניות וסיגופים, או מה תעשה? פדיון, תחליט מה שאתה רוצה. טוב, טוב, תן לי לחשוב על זה. קורא אותו יחשוב. אחרי כמה זמן אתה קשר עוד אותו. נו, חשבת? כן, כן. אני חושב חכם.
אם ראית איש חכם בעיניו, תקווה, הקסיד ממנו. אומר בעל התניא, הוא לא נקרא פדיון, לא נגרא פדיון נפשו מרפואת הגוף ושאר צרכיו. לצרכים האישיים שלך, אתה עושה דברים? כן. אתה קונה? כן. לדברים של הגוף שלך, אם בעיניו חס ושלום חולה, הוא עושה את הפדיון הזה, הוא משלם את הכסף לרופא? כן. ולא חשוב כמה זה יעלה, הוא יעשה. אומר בעל התניא, גם פה בנפש של האדם, צריך להיות אותו דבר. לכן נהגו עכשיו כל החרדים להרבות מאוד מאוד בצדקה. ומחמת חלישות הדור שלא יכולים לציין נפשם כל כך, מה אדם צריך לעשות? אדם צריך לעשות רבותיי את הפדיון הזה. ולאט השם נסכם את השיעור רבותיי בדבר אחד, שחשבנו בעצם לכל האנשים שדיברנו איתם, משל למה הדבר דומה? ולאט השם נעשה קדיש. למשל לבן אדם שהרגיש לא טוב וסכן ברגליו, היה חולה. הבן אדם הזה, רבותיי, הלך לרופא. בן אדם חולה, איפה הוא הולך? הדוקטור. הוא בא לדוקטור, אומר לדוקטור, תשמע, אני מרגיש כאב ברגל. איזה רגל ימין. הוא אומר אותו, ככה כמול. הוא אומר לדוקטור, לא עזור לי הכמול, אני כבר שבוע לא גאה הכמול. מרגיש כאב ימין ברגל, דוקטור, מה לעשות? אומר אותו, שלח אותך למיפוי. צילום, סיטי. הוא הולך לצילום, אומר, לא רואים טוב. עדיין יש לו כאבים, שלח אותו למיפוי עצמות. הולך לריפוי עצמות, מביא את זה לדוקטור, מה הדוקטור רואה? לא, אני לא עליכם, יש לו גידול ממיר ברגל. אמר לו, הנה, עכשיו אנחנו רואים איפה הבעיה, זה מה שגורם לך רחמנא ליצלן, לא עלינו לא עליכם, לכאבים העזים האלו. דוקטור, מה עושים אז? אמרו, לא צריך לעשות ניתוח, לא הוציא את הגידול, לנקות את כל העצם, וידע שתוציא את הגידול הזה בעזרת השם, לא יתפשט לך בכל הרגליים, בכל הגוף, תצא מזה בעזרת השם. ההוא מבסוד, נותן לו נשיקות, בוסות, חבק אותו, דוקטור, סקילי מצוות, תאריך ימים, שנים, מי שברך, עשה לו כל הברכות של התורה. מבסוד. אומר, דוקטור, איך אני עושה את זה? אומר, פשוט מאוד. לך תמלא את הטפסים, קח את ההנחה שמגיע לך מהקופת חולים, תעשה מה שצריך, וצריך לעשות את הניתוח הזה אך ורק בארצות הברית. זה ניתוח מסובך. זה עולה לך בסך הכל 50 אלף דולר. מה 50? בניתוח הזה? לא, דוקטור, שמע, זה לא מתאים לי. מה, למה זה לא מתאים לך? זה הדוקטור היחידי שם שעושה את הניתוח בצרות הברית. מה אתה רוצה? אני לא עושה את זה, אין פה מישהו שמומחה בזה. זה סוג של מחלה של גידול, השם מישהו אומר לא עלינו, שרק בצרות הברית עושים את זה, מה לעשות? לא, דוקטור, תעזור, לא מתאים. שמע, דוקטור, בוא נעשה דבר כזה, בוא נסגור כזה דבר. תביא לי תרופה, אקמול, אני כבר אקח את הניסיוטקס, שוקיטק, אקמול, מה שצריך. אני כבר תפוץ. אמרתי לך, מה אתך לקחת נוסיד לי קצת? אמרת, אשתה לא רוצה. אמרתי, אמרתי, תביא דמי דלטור. אין 50 מיליון, שוגלת, איך הוא פה? אמרת, 50 מיליון. מאיפה באת עליה? הוא לקח את האקמול וכולו כאבים. כאבים, אבותיי. הגידול הזה יכול להמשיך להתפשט לו ברגל הזאת וברגל השנייה ובגוף, אז חס ושלום להרוג את הנשמה שלו. זה המשל. הנמשל רבותיי שבן אדם חוזר בתשובה, הוא צריך לעשות תיקון לפגם היסוד שלו. כי אם הוא לא עושה תיקון לפגם היסוד, יש לו את המחלה הזאת. לכן אומר בעל התניא, שתי דרכים, אתה לא יכול להתענות. אני מבינה אותך, אומרת התורה הקדושה. אבל זה שאתה הולך לעבוד בעבודה שלך, מה אתה עושה? מבזבז את הכוח שלך ומתמעט לך החלב והדם שאתה עובד. ומה אתה מייצר בחלב ובדם שמתבזבז לך מהכוח שבגוף? כסף. ואיך הכסף נקרא בתורה הקדושה? דמים. אז זה הדמים שהקדוש ברוך הוא רוצה שתיתן במקום הקורבן בבית המקדש. מה קשה להבין את זה? לא, אני רוצה אקמול. קודם כך אקמול. מי שרוצה אקמול, ימשיך עם האקמול. רבותיי, חכם לב, ייקח מצוות. נזמן מהצדיקים הקדושים האלו שלימדו אותנו בינה, דעה והשכל. אדם צריך לשמוע לחכם, מי ששומע לחכם, ירפא לו בעזרת השם יתברך. זה רבותיי הסיכום של כל השיעור. עכשיו אנחנו רוצים לדעת השם לתת סגולה ועצה נוספת, איך אדם מפסיק עם פגם הברית. תדעו לכם שזה דבר בדוק ומנוסה. כל האנשים שעשינו הרצאות בארץ ומחוץ לארץ, סיפרו לנו את הדבר הזה. יש סגולה בדוקה לאדם שרוצה לשמור על, להפסיק לפגום הברית ולשמור על הברית תמיד. יש סגולה לעשות שמירת הברית 40 יום רצוף. מה הסיבה? אדם שחס ושלום חטא בזרע לבטלה, מה הוא עשה? הגמרא אומרת במסכת נדרים, אחרי כמה זמן יודעים אם האישה בהיריון או לא? אחרי
40 יום. 40 יום לזמן יצירת הוולד. אתה יש לך את הזרע למתנה, רצחת וולד. ונשמה שהייתה צריכה להיות נשמה כמוך, כן? לא באת מהחסידה, לא זורקו אותך מאיזה טיטול. באת מהזרע הזה. אחרי 40 יום זה צריך להיות נשמה וגוף, כמוך, כמו כל אחד. זה הגיוני. צריך להבין את השכל רק, להבין, דעת. אז עכשיו אתה רוצה להתחיל לתקן כל מה שפגמת ולהפסיק לפגום הברית, תעשה מסירות נפש, תשמור על הברית 40 יום ו-40 לילה. למה? כי גם ביום וגם בלילה יש את זה. שמור על הברית 40 יום במסירות נפש. קשה לך, מלחמה, מחשבות, תעבוד, יצרים רעים. אחרי 40 יום, פנים חדשות באו לכאן. מה קורה אחרי 40 יום? אתם יודעים, רבותיי? רבנו אמר יום בשער הגלגולים, יש שתי סוגים של גלגולים. יש גלגול נשמה ויש עיבור נשמה. עיבור כמו אישה בהיריון. אתה שומר על הברית 40 יום, פתאום מתעברת בך נשמה של צדיק. שמתעברת בך נשמה של צדיק, פתאום אתה מרגיש סייעתא דשמיא, אתה מרגיש כוח. אתה לא מבין מאיפה אתה מתחיל לשמור על הברית. סיפר לנו הבחור הזה מקריית אתא. מידיש שהוא שמע כי תצא למלחמה. אחרי 40 יום, שמר על הברית שנה ו8 חודשים. מישהו בכלל ידע שהוא אחרי 40 יום נשמר קור בשנתיים. איך? אלא הבא להתאר, מסיים בידו. אומר רבות רבי נתן, הבא להתאר מסיים בידו. מי מסייע בידו? מי? נשמור את הצדיקים מסיים בידו. אומר רבנו הארי בכתבי הארי בשער הגלגולים, הכוונה היא שהנשמות של הצדיקים מתעברים בבן אדם ומסייעים בידו ומנחים אותו בדרך האמת, בדרך הנכונה. כשאדם עושה רבותיי דבר כזה, מקבל סייעתא דשמיא גדולה שאין כדוגמתה. וזה רבותיי סוף של הדברים. אנחנו עכשיו בעת השם לפני קדיש, רוצים לעשות קבלות. כל מי שירצה לעשות את הפדיון, זה הזמן עכשיו. לעשות פדיון הספרים, לדיסקים, לקחת את זה, ואתה מזכה את הרבים. זה עיקר תיקון התשובה לפגם היסוד, תשובת המשקל, לתקן את שורשיים במקום עליון. איפה שפגמת, שם אתה מתקן, תזכה את הרבים. אנחנו רוצים לדעת השם רבותיי, לשמוע מי הבאדם הראשון שנעשה למי שברב, יקבל 40 יום, נביא לו את הספר הזה לעילוי נשמת. מאיר אזולאי, בעזרת השם, נעשה למי שבאר, מגיע לו כפיים. או, איי, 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 איי. או, איי, איי. בוא נעמוד לאחר. איפה הכפיים? איי, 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 איי. איי, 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 איי. יתמחו השמיים. אה, בשמחה. יתמחו השמיים. אוי, יתמחו השמיים. כולם. כמה שבת השם יכנס לך בתיק בדיוק, גם לא מפה יש לנו באוטו בשבילך, תדע. אבל תחזיק את זה, זה בעת השם הספר הזה, זה גם יש לך חלק בו. אתה בעת השם תזכה את הרבים, זה תיקון הברית שלך בעת השם. מי שבירך לבדינו את השם הדורים, אברהם, צחק ויעקב, יעשה את מי שלמה יברך את זיו. את שלמה ישי. שלמה ישי, איפה זיו? בן שרה. זיו רצה אתה. שלמה ישי בן? בן שרה. בן שרה, בעת השם, בזכות 40 יום האלו שהוא קיבל על עצמו. לשמור על הברית בורא עולם. שבח שמו בורא עולם מזכה אותו לתיקון הברית השלם. נמחל על כל פגם הברית. הוא לא נשוי. בעזרת השם, בזכות הערב הזה, יהיה לו זיווג הגון השנה. תגידו אמן. בעזרת השם, כל אשר יבדי, ישכיל, יעשה ויצליח. וכן יהי רצון ונאמר. אמן. שאת תרצבים. שקר. שקר, תדבר את זה נפשי של הרבים. מי הבא ידעו השני 40 יום? זיו רץ. מי שרוצה לשמור על הברית גם צריך ציצית. למה? כי ציצית מצילה את האדם, מין? החטא. אז כל אחד שבעת השם לא שם ציצית, יקבל לעצמו גם ציצית. לא דתור אחרי לבכם ואחרי נכם, איפה זה נאמר? פרשת? ציצית. מי שברך לעבודי נדושים ודורים מצחק ויעקב, יוסף דוד שלמה מברך את זיו רץ בן? רינה, שקיבל על עצמו בעזרת השם יתברך 40 יום לשמור על הברית.
זכות הארבעים יום האלה בורא עולם מזכה אותו לתיקון הברית השלם. יזכה אותו לרוץ בקדושה ובטהרה. אמן. ימלא משלו תיפול לטובה. אמן. יהיה לו בזכות הספרים האלו זיווג הגון השנה. אמן. כל אשר יפנה יזכיר, יעשה ויצליח. וכן ירצה ונאמר אמן. אמן. מגיע לו כפיים לצדיק כזה, רבותיי. הלאה, דיסקי, תראה לנו בדיסקי, אחד לשתיים. מי הבן אדם השלישי, רבותיי, מקבל 40 יום משמרת הברית? הנה הצדיק הבא. או, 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 איי, איי, איי. או, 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 איי, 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 איי. איפה הכפיים, חבר'ה? חבר'ה, אתם יודעים מה זה היום בחור רווק? בחור רווק שומר על הברית? זה לא קל. בחור רווק שומר על הברית, מכריזים עליו בכל שנייה, לא בכל, בכל יום, כל שנייה. בשמיים, יש מונה. מה השם שלך? יוסף. יוסף שמר על הברית, אחד. יוסף שמר על הברית, שתיים. כל שנייה מכריזים. מגיע לכפיים, הוא עושה שיר כזה. מה זה? זה קודם כל, הנה, זה הרכת מגן שלך, צל המלחמה. מי שבירך לעבודנו, הקדושים והדורים המצד ויעקב, יוסף דוד שלמה יברך את יוסף בן, כן, שקיבל עצמת השם 40 יום מסירות נפש. שמור על הברית, שמור זה, ברור העולם, מזכה אותו לתיקון הברית השלם. אמן. מזכה אותו לזיווג הגון השנה. אמן. ימלא משאלות ליבו לטובה. אמן. זכות שמירת הברית קיים בו בפסוק, כל אשר עושה יוסף, השם מצליח. בידו, לא דווקא יוסף, מי שקוראים לו יוסף, כל מי ששומר על הברית, מבחינת יוסף הוא מקבל. יהיה לך ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא, וכן יהי רצון ונאמר, אמן. שייך לצדיק, מגיע לכפיים. הלאה, מי בן אדם הרביעי, רבותיי, 40 יום, שום בנים שמובעים, השתבח שמו לעד. מי הבן אדם הרביעי, 40 יום, מסירות נפש. הנה הבא, אוי, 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 איי, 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 איזה חלקים על ישראל. אתם יודעים, אחרי השיעור, קשה לי ללכות. למה? מראש הנשמה שלי שמחה. אנשים שהם, ברוך השם, מקבלים שמירת הברית, כמה נחת רוח יש להשם. כמה השם שמח! מגיע לו כפיים הצדיק הזה. כן, צריך להתחנה. מי שבירך לבדנו הקדושים והטהורים, אברהם יצחק ויעקב, יוסף דוד שמו יברך את הבחור הצדיק, יצחק בן ענת שקיבל 40 יום עם מסירות נפש, ישמור על הברית, ישתבח שמו לעד. אילודי היה יודע מה זה מה לשמירת הברית, ואמר לשמירת הברית, היה שמח, שמח ורוקד, שמח ורוקד. איזה מעשר, 40 שנה. זכות 40 יום האלו ברור לה, מזכה אותו לתיקון הברית השלם. מזכה אותו לזיווג הגון השנה. כל אשר יפנה, יזכיר, יעשה ויצליח. יקיים במקרא שכתוב, וכל אשר עושה יוסף, השם מצליח בידו. חן ירצו ונאמר. כל הכבוד. הלאה, מי הבן אדם החמישי, רבותיי? 40 יום מסירות נפש לכבוד השם. זה הזמן, רבותיי, שובבים. מי הבן אדם החמישי עושה מסירות נפש? יש פה עוד 3-4 לפחות. לא מי שיתבייש עבור אחרי זה יגיד, לא חשוב, אנחנו מרגישים את זה, יודעים, אמת או לא? כל שיעור, בדיוק זה יוצא. מי הבן אדם הבא, רוצים לעשות קדיש, אלא לא רק לתוך ציבור, מי הבן אדם הבא 40 יום? זה כפרת עוונות, אדם שמקפל לעצמו 40 יום בקהל, כתוב בגמרא, כל המתבייש מעוונותיו, אומרת הגמרא, מוכנים לו כל עוונותיו, מי לא רוצה מחיית עוונות? זה קיצור דרך להרבה דברים. מי הבן אדם החמישי? מי היי? עוד היי, נו, יש לנו יוד כה ואף כה. מי האיש ששומר על הברית? 40 יום לסלום משברך, נו? אמר כולם צדיקים. או, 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 איי, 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 איזה יום. תאר לי בגו, אהבתך בלב, אוי, איי, ותאר לי בגו, אהבתך באמת. הקדוש ברוך הוא אנחנו אותך הקדוש ברוך הוא איזה יופי, איזה קצתי קודם כל זה בשבילך צל המלחמה איזה גיבור הכובש את יצרו מי שברך לבותינו הקדושים הדורים אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, דוד, שמעון, ברך את הבחור הצדיק שמגיע לו כפיים הוא עשה בסיום את זה איזה דבר עצום לי מי יודע כמה הקדוש ברוך הוא מתרגש מבחור רווק שקיבל עצמו 40 יום לשמור? מי יודע כמה הקדוש ברוך הוא שמח? מכריז!
אומר רבי אמרתא בתורת הקודש, בכל פמליה שלמעלה אומר, תראו, טיפה סרוחה, כולה עץ הררה, כולה תאווה, שומע על הברית. על הרבה, כשדר בקרח, היום צריך לגור בקרח, הקרח אצלך בקיס, בבית, לא משנה איפה, שומע? השתפך שמו, כל פמליה דילאלה שמחים וגאים ושמחים עם האדם, שהוא רווק, גם זה גם נשוי, גם נמי שיצר. אבל רווק שאין לו אישה שומר על הברית, מגיע לו כפיים לצדיק הזה. מי שתרח לה הודים הרדפים, אדם למעטה ואותו, ובכן, איך הוא מבנת הבחור הצדיק? איתן בן אינקוי. איתן בן? אינקוי, שקיבל עצמו 40 יום, בזכות 40 יום על בורא העולם, מזכה אותו לתיקון הברית השלם! אמן! ימחה לו כל פגם הברית! אמן! ישלח לנו את המשיח, ריבונו של עולם, תראה מה אתה רוצה. הקדוש ברוך הוא, חוזרים בתשובה, אוהבים אותך, יודעים את האמת, חוזרים אליך אבא שבשמיים. שלח לנו משיח. אני מאמין, אני מאמין, באמונה שלמה, בבי... חזק, חוזרים משיח, לא? אני מאמין. רבותיי, רבותיי. אבל הזוהר הקדוש אומר, אי אפשר שיבוא משיח וישמיר את הברית. ברוך השם, אתה עכשיו מקרב את המשיח. מגיע לו כפן הצדיק הזה, שייך, אתה לא בא למעלה לא מזה. רגע, אתה יש לך אחיות או משהו? יש לך אחות? אז כבודו ייקח גם לאחותו, למה כבודו לא ייתן לאחותו? הנה, זה לנשים. יש נשים למעלה בעזרת נשים? אם יש, יקבלו גם ספר לנשים לצניעות. השייך, מגיע לו כפיים. מי היסוד? מי השישי, רבותיי? מי היסוד מקבל 40 יום? או, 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 איזה יופי, הנה היסוד שלנו. עכשיו ראיתי שכולם עדיין יוסף, מה השם שלך? יובל? יובל, כמעט יוסף. איזה יופי, מגיע לגביים הצדיק הזה, רבותיי. קודם כל כך את זה. זה בעזרת השם, כי תצא למלחמה, אתה עכשיו יוצא למלחמה, יש לך פה את כל העצות, נשמור על הברית. מי שברך לה ועודנו הקדושים והתורים המצל ויעקב, יוסף, דוד שמור, יברך את יובל בן, אינקוי, שקיבל על עצמו 40 יום לשמור על הברית, בזכות זה, בורא עולם מזכה אותו לתיקון הברית השלם! אמן! ימחה לו כל מה שפגע! אמן! כל אשר יפנה, יזכיר, יעשה ויצליח! אמן! ימלא משאלות ליבו לטובה! אמן! יזכה אותו לזיווג הגון השנה! אמן! פרנסה בשפע! אמן! יתקיים בו הפסוק של מי ששומר על הברית, כל אשר עושה יוסף, אשר מצליח בידו בעזרת השם, ייתן לך ברכה והצלחה! מגיע לו כפיים לרוב על הצדיק! הלאה! מי השני רבותיי, קניתי לשבת! יש עוד שתיים, שלוש, כן, יש עוד שתיים. מי השביעי רבותיי, שמירת הברית, 40 יום מסירות נפש. עושים קדיש אחרי זה, יאללה, נו. שואף. איזה יופי, איזה יופי. שש, יסוד, היסוד. ראשון לציון, הנה הנה. מי השישי מקבל 40 יום מסירות נפש? שמירת הברית והעיניים. ברוך השם, עמך כולם צדיקים. הנה השביעי, או, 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 היי, היי, היי. איזה שמח אני עכשיו, רבותיי, אתם לא יודעים איזה שמחה הוא עושה לצדיק הזה. זה השמחה הכי גדולה, אבא שבשמיים, שיהודי מקבל שמירת הברית, באותו רגע בורא העולם יודע את המסירות נפש שלו, ועכשיו הדרך היא חדשה בעזרת השם, מגיע לו כפיים לצדיק הזה, בסדר, קודם כל מותר. זה ספר ודיסק, שתי דיסקים, צלם מלחמה בעזרת השם, זה דבר ראשון. מי שבירך לבודנו הקדושים והדורים אברהם יצחק ויעקב, יוסף דוד שמעון ברך את הבחור הצדיק והיקר איתמר בן רבקה שקיבל עצמו 40 יום לשמור על הברית זכות זה בורא העולם יזכה אותו לתיקון הברית השלם ימחל לו כל מה שפגע בברית יזכה אותו לתורה בקדושה בתורה ויראה בעזרת השם יזכה לזיווג הגון ושורת נשמתו כל אשר יבנה יזכיר יעשה ויצליח נזכה לטעום טעמה של תורה, ולעלות, בעירה, בשערת שמיים, בקדושה ובטהרה. בעזרת השם יתקיים במקרא שכתוב, כל אשר עושה יוסף, השם מצליח וידו, וכן ירצו ונאמר אמן, אשריך הצדיק. מגיעו כפיים, יתאמר הצדיק. טוב, נשתדיק. הלאה רבותי, מי השמיני? וביום השמיני, מול בשר על אותו. או, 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 איי, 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 איי. או, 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 או. אנחנו מאמינים ומאמינים ולנו אני לאישה אוי אלה אבינו אבינו שבשמיים ברוך השם בוא תעזור לי בוא ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו
זה אחד, זה שתיים. עומד יצא גם שלוש. צריך. מי שבירך לעבדן עד השם האדון המצג ויעקב וסד, ושם הוא יברך את הבחור הצדיק. איך? אליעזר בן שירית, שקיבל עצמו 40 יום בזכות ה-40 יום, בורא עולם וזכה אותו לתיקון הברית השלם. אמן. ימחל לו כל מה שפגם בברית. אמן. ימלא משאלות ליבו לטובה. אמן. כל אשר יפנה ישכיל, יעשה ויצליח. אמן. יזכה לגדול בתורה ויראת השם תורה. אמן. יתקיים בו מקרא שכתוב, כל אשר יראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו יתקיים ותתקיים בו, בזרעו, ויזכה ביראת השם לזיווג הגות. נשור את נשמתו, בעזרת השם נזכה לראות נחת רוח בכל בני משפחתו, לעלות בתורה, בעירה, ועושה נחת רוח לעוצרו. בתקיים במקרא שכתוב, כל אשר עשה יוסף, השם מצליח בידו. תצליח ככה ביד השם. מגיע לו כפיים לצדיק הזה, רבותיי. עוד מישהו? יש עוד שתיים, אני יודע. עוד שתיים רוצים לקבל עכשיו או אחרי השיעור. עוד שתי נשים שמירת הברית 40 יום. כבוד השכינה הקדושה, כמה נחת רוח, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייקח את כל האנשים ששומרים על הברית, מהרצאה ברמות, מהרצאה פה, מהרצאה בכל מיני מקומות. בזכות 40 יום האלו שבעזרת השם ברור העולם, יזכה, ישלח לנו משיח צדקנו, תגידו אמן. עוד מישהו רוצה לקבל 40 יום מסירות נפש לכבוד השם לפני הקדיש, הקדיש הזה זה כפרת עוונות גדול מאוד אחרי שיעור כזה. מי רוצה לקבל 40 יום מסירות נפש? יש כאלה עושים עסקאות, לא יודע, מה קשה 40, 20, אז לא רק 20. טוב, מי שקשה לו 40, יעשה 20. זה גם טוב. תפסת מרובה? לא תפסת. כמה שאפשר, כמה שבן אדם יכול, מסירות נפש. טוב, מי שירצה לדעת השם אחרי זה, כל מי שרוצה רבותיי. ציציות, כן. מי לא עושה פה ציצית? ירים יד. מי אין לו ציצית? שירים יד. כבודו אין לך ציצית? כבודו לקבל עצמו ציצית, לשים? לקבל מתנה ציצית, בעצם שמגיע לו כפיים, בוא לבוא צדיק. או, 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 איי, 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 או, או, או. שמיר, בוא נעזור לנו. בוא, עזור לנו. מגיע לו כפיים, רבותיי, מקיים מצווה. מצווה שברוך השם, הגמרא אומרת, כל מי שמניח ציצית, כאילו קיים כל התורה כולה, מההתחלה ועד הסוף. למה? איך מתחילה התורה? ספר, באיזה מילה? בראשית, מה האות הראשונה? ב', איך היא מסתיימת? עיני כל ישראל. מה האות האחרונה? למד. למד ב', כנגד למד ב', ציציות. כאילו קיים כל התורה. מגיע לו כפיים, איזה מידה הוא. רבותיי, זה ציצית, מגיע לו כפיים, שימו את זה לא עכשיו. עכשיו, רגע, זה לא חמש שבירך. מי שבירך לעבודים הקדושים, רגע, אין לך ציצית. תפתח את הציצית, תשים פה לעיני כל ישראל, קידוש השם. אנחנו מאמינים למרים, אין לנו אמין להישאר, אלא אל אבינו. איזה יופי, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. טוב, שחיינו, רגע, שנייה אחת רבותיי. שחיינו, קיימנו וגיענו לזמן הזה. אמן! כפיים! איזה יופי! ברוך השם, ברוך השם, איזה זכות, איזה זכות. איזה כיף. מה, נותנים לכם קופיות בדור הזה. תראו מה אתם רוצים יותר מזה. מי שבירך לעבדנו הקדושים ודור... דווקא יפה עליך, כבודו. מי שבירך לעבדנו הקדושים ודור עם אברהם, יצחק ויעקב, בסדר, דור שלמה, יברך את... חיים חג'ג בן אהובה ויהודה, בזכות קבלת הציצית הזאת בורא עולם, יזכה אותו בעזרת השם לקיים כל התורה כולה מא' עד ת'. ייתן לו פרנסה בשפע. כל אשר יפנה ישכיל, יעשה ויצליח, הוא לא נשוי. בעזרת השם ימלא משאלות ליבו לטובה. בעזרת השם כל אשר תיגע ידו יהפוך בעזרת השם להיות לזהב. תגידו אמן. בעזרת השם יתקיים בברכה שכתוב. כל אשר עושה יוסף, השם מצליח. וידו אמר, מה כבודו אמר? לא, מישהו אמר. אצלי הדרכו, כבודו, מי שמקבל ציצית וברית, אצלי הדרכו, אמן. תגידו אמן. צריך לך, כל הכבוד צדיק. הלאה, מי עוד לא מעניין, מי אין לו ציצית על הגוף שלו, רבותיי?
רגע, איפה אתה כבודו? ייקח גם את הספר, את הדיסק, וגם ייקח את הספר שלנו שיוקח. הלאה, רבותיי, מי אין לו ציצית ירים אצבע? ציצית זה חלק מהעניין שמשהו, זה עוזר לאדם לשמור על הברית. הציצית מצילה את האדם, הדבר הזה. יש הרבה סיפורים אמיתיים בגמרא, שהציצית הצילה את אפילו התנאים הקדושים מהעבירה, מהחטא. זה דבר עצוב ציצית. למי אין לו ציצית? הוא רוצה לקבל עצמו ציצית, לברך שהחיינו לכבוד השם יתברך. קידוש השם, זה גם גופי, זה נעים, לא? זכות לשים ציצית כזאת. תראה, חלח, הביא לכם, שניר הצדיק, השם ימלא משאלות ליבו לטובה בעזרת השם. מי רוצה לקבל ציצית, רבותיי? תראו איזה יופי, נראה כמו חייל הקומנדו של הקדוש ברוך הוא. מגיע לו כפיים לצדיק הזה. הלאה, מי רוצה ציצית, רבותיי? ציצית לכבוד השם. טוב. אנחנו נעשה קדיש, כל מי שרוצה רבותיי לעשות את הפדיון יכול להתקשר לארגון, מי שרוצה גם לעשות הוראת קבע או לתרום לארגון ועל זה לקבל ספרים ודיסקים, בספרים ובדיסקים שהוא מקבל על ידי זה שהוא מדפיס ספרים ודיסקים, פה כמו שאמרנו זה תשובת המשכן. קפל בעת השם הקדוש ברוך הוא לכולנו, כל פגם הבריאים. נזכה אותו לחזור בתשובה שלמה. אמן. נעשה בעד השם קדיש והשכבה למפטר, שבעד השם השיעור גם יהיה לי משמתו. רבי חיים הקשר אמן. תודה קדוש ברוך הוא לכל ישראל.